La colère des députés arabes israéliens en cause une loi controversée sur l'éviction de parlementaires qui soutiendraient le terrorisme contre Israël ou se livreraient à des incitations au racisme. Ils affirment que cette législation ne vise que. Le député arabe Ayman Odeh accuse le Premier ministre Benjamin Netanyahou de provoquer la minorité arabe et de saper la démocratie. La stratégie évidente du Premier ministre est de s'en prendre à la minorité arabe. Cette loi, qui existe aussi dans d'autres pays, a été adoptée pour permettre à la Knesset de dire voilà, il y a des membres du Parlement qui soutiennent ouvertement le terrorisme. Cela est impossible, c'est contraire aux obligations contractées par les députés. צפון הרצועה, לפחות צפון הרצועה, אנחנו צריכים קודם כל לכבוש, לספח, להחריב שם את כל הבתים, לבנות שם שכונות, כמו שאמרה חברתי לימור סון הר מלך, אנחנו צריכים לבנות שם שכונות גדולות ורחבות, יישובים גדולים, במקום הזה, שיקראו על שם הגיבורים שלנו, על שם גיבורי האומה שלחמו שם, אנחנו נחלק שם מגרשים חינם, נחלק שם מגרשים חינם לחיילים שלחמו, לפצועים שלחמו, והתמונה הזו, וזה הדבר הכי חשוב, התמונה הזו של עזה החרבה. כל בן תרבות בעולם יודע שהארץ הזאת היא שלנו, של עם ישראל ושלנו בלבד. ומהסיבה הזו לא תהיה לעולם מדינה פלסטינית בארץ ישראל, כי גם אין עם פלסטיני, אין עם כזה. ומהסיבה הזו הרוב הגדול בעם ישראל מתנגד להקמת מדינה פלסטינית שלא רק שהיא לא צודקת וחסרת כל עוגן היסטורי, אלא היא גם סכנה קיומית למדינת ישראל ולשלום העולם כולו. תקשיב טוב, אדון גיס 50, מר כסיף, לא אתה ולא השותפים שלך שמגנים עליך מבית ומבחוץ, מזיזים לנו כהוא זה. אני אישית גאה בהריסות של עזה, ושכל תינוק, גם עוד 80 שנה מהיום, יספר לנכדיו מה עשו היהודים שרצחו להם משפחות, אנסו אותם וחטפו להם אזרחים. אתה והחברים שלך יכולים לחלום שנאפשר לכם לבנות ממשלה, כי אם אתם חושבים שהפרס על שחיטת יהודים, אונס נשים, עריפת ראשים וחטיפת אזרחים יהיה לקבל לשבת בממשלת שינוי, אתה חולם. תצעקו עד מחר שלום עכשיו ובחירות עכשיו, מקפלן ועד עזה שישמעו אתכם. לנו יש משימה, אני מסיימת, והדבר האחרון שניתן לכם הוא שעופר כסיף יעלה להר הבית עם דגל פלסטין, וסינואר יהיה שר הביטחון של המדינה הפלסטינית כמו אחיו ערפאת. לא יונה ולא עלה של זית, רק חרב לערוף לסינואר את הראש, זה מה שהוא יקבל מאיתנו. אתה תמות, הילדים שלך ימותו, הנכדים שלך ימותו, לא יהיה מדינה פלסטינית, לא יהיה. הכנסת מזון, לדוגמה הכנסת מים, לדוגמה הכנסת דלק לעזתים. לא יכול להיות שאני אלחם בעזתים ומצד שני אתמוך בהם ואתן להם ואספק להם דלק ואוכל. איך אני יכולה להכניע אויב אם אני מאפשרת לו מרחב מחיה? איך אני יכולה להכניע אויב אם אני מספקת לו את כל מה שהוא צריך כדי שיהיה לו כוח להילחם, כדי שיהיה לו אנרגיה סולרית להילחם? זה לא יעלה על הדעת. אז אני אעמוד מנגד לו, כמו שאני לא מוכנה לקבל שיש ירידה בהפגזות ארטילריות מהאוויר בדרום הרצועה. למה? כי אנחנו מרחמים, תסלחו לי, על עזתים שלא מתפנים. אם אני באזור לחימה, הודעתי הודעת פינוי לעזתים, והעזתים לא התפנו, הם בני מוות. אין סימטריה, והילדים בעזה הביאו על עצמם את זה. ולכן אני אומר, בעזה כולם, בלי יוצא מן הכלל, מחבלים, בני כלבים, צריך למוטט אותם, להרוס אותם, מבחינתי, להרוג את כולם, לעשות את הכל אבק. צה"ל יפרז את השטח ונתחיל לבנות שם אזורים חדשים, קודם כל למען ביטחוננו. לא נותרת אבן על אבן בעזה. עזה הופכת לדרזדן, כן, שריפה מוחלטת. קלו כל הקיצים, ואנחנו עדיין בראש של אוסלו, ועדיין מקישים בגג. הלילה עוד חיל האוויר הקיש בגג לפני שהקפיל מגדל עלוב בבית חולים, ליד בית החולים שיפה. במקום לשטח את כל עזה. תשמיד את עזה עכשיו. עכשיו. L'éviction d'un député ne peut intervenir qu'avec le soutien d'au moins 90 parlementaires sur 120. C'est le dernier exemple de la législation promue par Benjamin Netanyahou que les critiques décrivent comme une tentative pour limiter la liberté de parole.
cette guerre n'est pas une guerre de territoire, c'est une guerre de civilisation. On peut avoir des territoires contestés, donc on peut contester les territoires. Un juif ne sera jamais un colon en Judée, évidemment. Eh bien écoutez, un député d'un grand parti républicain qui est dans un état de droit, qui doit prôner le droit international, et qui prône ces choses-là, se déshonore. Monsieur Meyer Habib appartient aux Républicains, me semble-t-il. Hein, c'est bien ça. Il est député républicain. Ici, on est en démocratie. Le socle de la démocratie, c'est l'état de droit, c'est le respect du droit international. Oui, tout à fait. Et là, il nous explique qu'ils ont un droit absolument immémorial simplement parce qu'ils sont juifs, parce que Dieu leur a donné la... Non, mais attendez, c'est un scandale. Naturellement, Meyer Habib a été élu 3 fois député. C'est un remarquable député qui a beaucoup travaillé pour les Français de l'étranger dans sa circonscription, dans cette 8e circonscription. Il sera réélu, j'en suis convaincu. Je lui témoigne toute mon amitié, tout mon soutien. Et on a besoin de lui à l'Assemblée nationale. Il porte aussi une voix singulière dans cette amitié franco-israélienne qui doit être réaffirmée. La France doit aussi redire son soutien à Israël, au peuple israélien. Et Meyer Habib y participe fortement. Aucun écart de peu ne pourra arriver sur un mensonge historique. Chaque pierre de ces endroits respire la présence du peuple juif pendant des milliers d'années. C'est ça la réalité. On peut pas dire l'inverse. On peut pas changer l'histoire avec... Et qui est-ce qui vote pour ça? Des grandes démocraties que sont la Corée du Nord, la Chine, la Russie, tous les pays arabes, le Qatar, etc., etc. De grâce, dans quel camp on doit être? Aujourd'hui, nous sommes à Jaffa. L'État d'Israël est la seule démocratie de la région. Ce conflit n'est pas une question de territoire. Jérusalem est la capitale éternelle du peuple juif. Elle n'a jamais été la capitale d'aucun autre peuple dans l'histoire.